היום נשאל אתכם איזה כוח אנו מקבלים ממשה רבינו. הקשיבו היטב, וכך תדעו מהי התשובה. היי, פיני, תראה, שנינו ציירנו את אותו חלק בפרשה. מעניין מי יזכה השבוע. המורה, בתחרות הציורים של הפרשה יהיה זוכה אחד בלבד? נכון, פיני. אם ככה, אני מוציא את הציור שלי מהתחרות. אבל פיני, אתה משתתף כל שבוע בתחרות. עבדת על זה כל כך קשה. הוספת גם את הקישוטים המיוחדים שלך בצד. אתה בטוח שאתה רוצה להוציא את הציור שלך? אני בטוח. ראיתי את הציור של נחום לי, בן דוד שלי, והוא בדיוק על אותו נושא שבחרתי לצייר מהפרשה. נחום לי עבד כל כך קשה על הציור שלו, והייתי רוצה שהוא יזכה. לכן אני מעדיף להוציא את הציור שלי. וואו, איזו אהבת ישראל. אני גאה בך. עכשיו, כדאי שתנשום קצת אוויר צח לפני שתסתיים ההפסקה. תודה שסיפרת לי, המורה. זה ממלא אותי בכל כך הרבה נחת. פיני? פיני? שלום, אבא. פיני, סיימתי עכשיו שיחת טלפון עם המורה שלך. הוא סיפר לי מה עשית בתחרות ציורים בפרשה. נהניתי מאוד לשמוע על אהבת ישראל שלך. אני בטוח שהיה לך מאוד קשה לוותר על ההשתתפות בתחרות. זה באמת היה קשה. אני אוהב את התחרויות על הפרשה, ואני מאוד רוצה שהציור שלי ינצח. אבל איכשהו היה לי כוח להתגבר על עצמי ולעשות אהבת ישראל, אני לא יודע איך. בוא, אני אראה לך איך. מי האדם החשוב ביותר בפרשת השבוע? פרשת השבוע היא פרשת יצווה, אז משה רבנו כמובן. מעניין לבדוק כמה פעמים השם שלו מוזכר בפרשה. אבא, יכול להיות שחסרים בחומש הזה כמה עמודים? לא חסר בו כלום. חיכיתי שתבין. אתה זוכר את הסיפור על משה רבנו שעלה להר סיני אחרי מתן תורה? כמובן, היה נדמה לבני ישראל שהוא כבר לא יחזור, אז הם הכינו עגל מזהב, עבודה זרה, כדי שיעזור להם לעבוד את השם. נכון מאוד, פיני. ואחרי החטא החמור הזה, השם רצה להשמיד אותם. אבל אז, משה אמר לקדוש ברוך הוא, אם אתה משמיד את בני ישראל, תמחק אותי מהתורה. במגיע שכבר ישראל השכנית האן ישראל, המחי מינו זין אלי, המחי מינו מסיפר, אשי בבן סרטך בן הזוכת, אשי גודל. וואו, משה ממש אהב את התורה, היא הייתה כל החיים שלו, ואם הוא היה מוכן לוותר על הזכרת השם שלו בתורה למען בני ישראל, ברור שהוא אהב אותם באמת. נכון, משה הוכיח מסירות נפש אמיתית בוויתור על כתיבת השם שלו בתורה. ומכיוון שדברי צדיקים חיים וקיימים לעד, שמו של משה רבנו נמחק. לא מכל התורה, אבל כן מפרשה אחת, פרשת תצווה. משם אתה קיבלת את מסירות הנפש שלך על מצוות אהבת ישראל. עזר מושי מתוך נגבור, צוב אהבת ישרוס, אהבת מי של ישרוס. עכשיו אני מבין, אני קיבלתי את הכוח הזה מזין אדר. יום ההולדת ויום ההסתלקות של משה רבנו, שחל לא מזמן. וואו, ועם הכוח המיוחד שאני מקבל ממנו, אני מקיים את מצוות אהבת ישראל. השאלה שלנו להיום היא, איזה כוח אנו מקבלים ממשה רבינו? בווידאו מספר 640 שאלנו אתכם, מה כדאי לעשות לזכות הרבנית ביום הסתלקותה? והתשובה הנכונה היא, אחת, לקיים מצוות ולהחליט החלטות טובות לזכותה. והזוכה הוא החייל בצוות השם, אברהם לב קיפקר מקריית מלאכי. מזל טוב, יום הולדת שמח לחייל בצוות השם, מיכאל מקסימוב מיאזור. שנת הצלחה בגשמיות וברוחניות, שתמשיך להיות חייל נאמן בצוות השם, ולהעניק לרבי משיח צדקנו, נחת חסידי אמיתי.